אוסף נקודות על הישר. יאללה, בוא נחליט ש-K שווה 1, אז הדבר הזה ייתן לי את הנקודה פה, מינוס 1 ועוד 2, מה נקבל? 1, מינוס 1 ועוד 3, 2, 4 ועוד 4, 8, ואם יש לי 3 נקודות, אין לי שום בעיה לייצר מיידית את משוואת המישור הפרמטרי. מה תהיה משוואת המישור הפרמטרי? 2 מינוס 1 3 ועוד m פעמים מינוס 3 0 1 ועוד w פעמים 0 4 1 a b c מינוס 3 0 1 0 4 1. אני כבר מיד כותב את התשובה, לא צריך a סימן קריאה b, אני מסתיר קוס מינוס 4, אני מסתיר מינוס 3, אבל 3. אני מסתיר מינוס 12. אז אני כותב מינוס 4x פלוס 3y מינוס 12z פלוס d שווה 0. אני מציב את אחת הנקודות, בסוף אני כמובן מבצע בקרה מלאה. הנקודה שאני אציב, המלצתך, איפה רק את... לא, זה וקטור, בדיוק, לא להתבלבל עם הצבעים, 1, 2, 8. תודה. מה אני מקבל? מינוס 4 ועוד 6, מינוס 96 ועוד d שווה 0, מינוס 6 מינוס 90 זה מינוס 90 מינוס 94, d שווה ל-90 ו... 4, נוכל לסכם, מינוס 4x פלוס 3y מינוס 12z פלוס 94 שווה ל-0, ולא אשקוט עד שלא אקח את כל הנקודות האלה, ומה אני אעשה? אשלח אותם לפה ואבדוק שאכן אני צודק. התחלתם לקבל את השלב הראשון של תרגיל, למשל בבחינת הבגרות. לקחו, נתנו לי שני שרים, בדקו שאני יודע מה המצב ההדדי. אחרי שאני יודע מה המצב ההדדי, נתנו לי משוואת מישור, עכשיו אפשר להוסיף עוד שני סעיפים שיגיעו אחרי שנלמד לשחק קצת יותר עם הנורמל, יש לנו ממש תרגיל בה. תעתיקו, תפנימו, אני מחכה לכם. ואני מבסוט מזה שאתם הרבה יותר מחודדים משבוע שעבר מבחינת הבקרות שלכם. אני כבר טוב יותר מכם, וזה טוב. סיימתם להעתיק? כאילו, זה היה תוך כדי, אוקיי, יאללה עוד אחד. שאלה. שאלה מתחכמת קצת, אבל שאלה יפה. קודם כל רק תסתכלו על הלוח, לא צריך כרגע אפילו להעתיק את השאלה. תראו, יש לי ישר. L. גוטפריד, תמציא לי ישר. 2, 3, 4. כן. 6, 5, 7. תודה. וישר, נתת לי כבר את הוקטור, נהדר. הוקטור הוא תוצאה של חיסור. פנטסטי. יש לנו פה נקודה בשם 1, 1, 1. חבר'ה, אם יש לנו ישר, ויש לנו נקודה, ולא משנה איפה הנקודה הזאת נמצאת, מה אני בטוח יכול?
מהנקודה להעביר ישר, שמה יהיה במאונח לישר הזה. יש? אני יכול בוודאות להעביר ישר שיהיה מה? במאונח לישר הזה. יש כמובן, חשוב אולי להגיד, יש כמובן אין סוף ישרים כאלה, דרך אגב, אבל יש רק אחד שגם מה? יחתוך אותו, נכון? כי אם למשל יש לי פה נקודה, גם הישר הזה, גם הישר הזה יהיה מה? מאונח לישר הזה, נכון? אבל יש רק ישר אחד שמה? גם יחתוך את הישר הזה. אתם איתי? אהלן. עוד מעט התחיל התרגול. אני רוצה למצוא מצא את הישר L2 שעובר בנקודה 1-1-1 ומאונח לישר L1 וחותך אותו. קודם כל, האם השאלה ברורה? שאלה ברורה? כן או לא? לא ברור? זה ישר שם? זאת הנקודה שם. יש? זאת הנקודה. עכשיו אני לוקח ישר נוסף ומעביר דרך הנקודה. סבבה? האם הם מאונחים? כן. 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 מה אני אבל רוצה? את זה שמה שחותך אותו. אוקיי? אני רוצה למצוא את הישר שחותך. איך אני אמצא ישר שעובר בנקודה הזו, חותך את הישר הזה כך שיש ביניהם איזו זווית של 90 מעלות? כלומר, אני לא רוצה שהוא יחתוך אותו ככה, אבל לא רוצה שהוא יחתוך אותו ככה, אני רוצה שהוא יחתוך אותו מה? ב- 90 מעלות. אין נורמלי ישר. תסתכלי לך, לא? הנה ישר. לישר אין נורמל. נורמל הוא תוצאה של שני וקטורים, לא אחד. הנה וקטור, זה מאונח לו. גם זה מאונח לו. שם לב? אין. לאחד אין נורמל, יש אין סוף נורמלים. את איתי? רק כשאת שמה לי שניים, אז יש רק מה? נורמל אחד, את איתי? אבל רק לאחד יש מה? אין סוף. אז את לא יכולה להגיד נורמל. את יכולה להגיד נורמל, אבל את צריכה לחשוב על משהו אחר. אוקיי, זה קצת קשה, אני אראה לך. תראו, אני ממשיך את הקו הישר הזה, ואני סתם, מסמן עוד נקודה על הישר. בוא נחליט שתשאר אחד, תנו לי נקודה על הישר. שמונה. עכשיו, מה שאני בטוח יכול לעשות כרגע, זה לייצר וקטור אחד לפה, ולייצר וקטור אחד אל הנקודה 2, 3, 4, שאני מחליט שהיא נמצאת. יש את זה כאן? תסתכלו על הלוח. וקטור אחד יהיה מה? 7, 10, והוקטור השני יהיה מה? 6, 5, 7. עכשיו זה קצת מופע בפנטומימה. תסתכלו פה. תסתכלו על הלוח, תסתכלו על הלוח כדי שתתפסו. אהלן, יכולים להיכנס, יש לנו עוד 10 דקות, מתחילים ב-11. אתם יכולים להיכנס כמובן. יש 9 דקות. 9 דקות.
ספיר, יש לי פה שני וקטורים, נכון? אני יכול לשני הוקטורים למצוא את הנורמל. הנה הנורמל. מסכימה איתי? רואה שזה הנורמל? כי הוא מאונח בו זמנית, גם לזה וגם לזה. זה הנורמל. את הנורמל הזה אין לי בעיה למצוא, נכון? כי הוא מה תוצאה של שני הוקטורים האלה. עכשיו תסתכלו על המשחקים. אז את הנורמל הזה אין לי בעיה למצוא. אחרי שיהיה לי את הנורמל הזה, יש לי את הנורמל הזה ואת הוקטור הזה, אתם איתי? תסתכלו טוב טוב. אני מוצא את הנורמל הזה, יש לי את הנורמל הזה ואת הוקטור הזה, אז אחרי שיהיה לי את הנורמל הזה ואת הוקטור הזה, מה אני יכול לעשות? למצוא לשני אלה את הנורמל. והוא בדיוק מה? תסתכלו. בדיוק מה? המאונח. אתם רואים את זה? עוד פעם. שני אלה יוצרים נורמל שיוצא מהלוח. ועכשיו תיקחו את הוקטור הזה ואת הוקטור הזה, מה תקבלו? את הנורמל הזה. ומה זה הנורמל הזה? זה בדיוק הכיוון שאני רוצה, כי וקטור אפשר להזיז אותו. הייתם אמור לעלות על זה לבד? לא. הייתי אמור להראות לכם את זה פעם אחת, אולי עכשיו אתה תעלה על זה. הנורמל בעצם וקטור שמונח. נכון. הייתם לי שש שנים עכשיו. בסדר, גם אני פעליתי על זה לבד כשלימדו אותי, אבל לימדו אותי, אחרי זה עליתי על דברים אחרים. כלומר, משימתכם תהיה עכשיו. למצוא את הנורמל, קדימה תמצאו לי. אחרי שיהיה לכם את הנורמל, אתם תיקחו את הנורמל, ואת וקטור 2, ומה תעשו? עוד פעם נורמל, ואז בסוף בסוף יהיה לכם את הכיוון הזה, ואז תוכלו להגיד לי 1, 1, 1, ועוד W פעמים, הנורמל השני שתמצאו. אני חוזר, כי אני רוצה לתת שיעורים, וזה אתם תכף תעשו כשנתחיל לתרגל. עוד פעם, אתם תיקחו את שני אלה, ותעשו נורמל, אז הנורמל יוצא מהלוח. ואז הנורמל שיוצא מהלוח עם הוקטור הזה, ייתן לכם את הוקטור הזה. יש? הבנתם אותי? כאילו, איך נשתה אותם? איך עושים נורמל? הנורמל הזה הוא לא יצא שם, הוא יצא רק וקטור. למה? הנורמל יצא וקטור. מה זה משנה? גם שני אלה וקטורים, לא? לא הבנתי את השאלה שלך, ספיר. את הוקטור עכשיו הנורמל, את יודעת למצוא? 7, 7, 10, 6, 5, 7? את יכולה למצוא את הנורמל? יכולה. נכון? כמה הוא יצא, אני לא יודע. הוא יצא... מינוס 3, 11. הוא יצא x1, y1, z1. מקובל? ואז אני אוכל לעשות a, b, c שוב פעם. לכתוב x1, y1, z1, ולקחת את 6, 5, 7, ולמצוא שוב פעם נורמל. הבנת אותי או לא? כל שני וקטורים יכולים לתת לי נורמל, והנורמל אני מתייחס אליו כאילו וקטור. קדימה, תעשו. אליהו, אתה יכול להפסיק את ההקלטה? שיעורים? אני מזכיר לכם שמחר יש שיעור, יש פה.